sitting here in Berlin, singing that famous song Suravaya Johnny by Kurt Weill. Hebrew version, of course, follow me. Suravaya Johnny, Tishma. Suravaya Johnny, Lenny, Bennett, Pagati, Suravaya Johnny, שוב, כן, בגללך, אבל לך. לך אין לב, ג'אני. מה לעשות? שולי ביוש לך. הייתי צעיר, הייתי תמים, באמת. כשהגעת מחיפה לפה, ואמרת לי ללכת אחריך, רק שכחת לומר לאן, לאיפה, וממה נתפרנס, שאלתי, וממה אתה חי, בן אדם? אז אמרת לי, פועל במסילת ברזל, ובכלל לא הזכרת את הים. סיפרת לי די ג'וני, ושיקרת לי די ג'וני, רימית אותי ג'וני, בלי שום בושה. אני שונא אותך, ג'וני. איך צוחקת ממני, ג'וני. ואולי תוציא את הדבר הזה מהפה שאתה מדבר איתי, בן סונה. סורביה, ג'וני. איך פגעת ממך? סורביה, ג'וני. ותראה איך אני אוהב אותך ואיך. סורביה ג'וני, יושב כאן ובוכה בשבילך, אבל לך, לך אין לב, ג'וני, וליבי הוא שלך. האמת, בהתחלה בכלל לא תפסתי מאיפה הדביקו לך את הכינוי הזה, המוזר. עד שגיליתי שלאורך את הילד, שם בהחלט היית פרצוף מוכר, ובוקר אחד עם שחר התעוררתי לצפירת האונייה, וידעתי שאתה הסתלקת לך, כך תמיד, בלי לומר מילה. הרי לך אין לב, ג'וני, אתה חתיכת סמרטוט, ג'וני, כך תסתלק, ג'וני, שלא תהיה כאן שום בושה. הרי אני אוהב אותך, ג'וני, ממש לא בהתחלה, ג'וני. תשמע, בתחילה עוד היה קצת טוב לי, והרגשתי באמת, זה היה כמו חלום. אבל מאז שהפלגנו ככה שנינו, נעלמה השמחה פתאום. על נהר הג'אז אז שתנו אל הים מפליקים ובאים. עשיתי טעות, הסתכלתי על הראי ונראיתי שם בן 50. לא אהבה, ג'וני, רק כסף רצית, ג'וני, לפיך אחר רק לשקר ידע. אני ביקשתי הכל, ג'וני, ונתתי הרבה יותר, ג'וני. אתה יכול בבקשה להוציא את זה מהפה שלך שאתה מדבר איתי? בן סונה.